כלבים וחתולים בכל שנה. ואנחנו נותנים להם את כל הלב והנשמה ודואגים שימצאו בית שייתן להם חיים יפים יותר. היום אנחנו נאלצים לבקש את עזרתכם. אנחנו נאלצים לעזוב את בית המחסה שלנו ולהתחיל הכל מאפס. אנחנו ממשות זקוקים לתרומה שלכם כדי לממן בנייה והקמה של מקום חדש שיאפשר לנו להמשיך ולהציל כלבים עוד שנים ארוכות. בבקשה, עזרו לנו לעזור להם. אני רחל מעמותת חבר שנותנת בית לכלבים. אנחנו מחזיקים במקום הזה כ-80 כלבים שכולם צריכים בית חם. אנחנו מחסנים אותם, מעקרים אותם, גם משקמים כלבים שצריכים שיקום. חשוב לנו שהכלבים ירגישו שהמקום הזה הוא בית אמיתי. הכלבים נמצאים איתנו כמה שצריך. לחלקם אנחנו מוצאים בתים, אבל יש כלבים שאנחנו לא הצלחנו למצוא להם בתים, והכלבייה היא הבית שלהם.